ל"ג בעומר, כפי שכולם יודעים, זה יום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. כל המושג של הילולה ביום פטירה של אדם זה דבר שהוא קצת מוזר. מנהג ישראל שביום פטירה של אדם, אם זה בסיום השבעה או בסיום השלושים, ועל אחת כמה וכמה אם זה בסיום השנה, שמתאספים המשפחה והידידים, מלבד לימוד המשניות ועלייה לקבר ואמירת קדיש, לאחר מכן אומרים לחיים, תואמים, עושים ברכה. וזה נקרא בשם ציון של הילולה. הילולה, פירוש המילולי של המילה הילולה, שהיא מילה בארמית, הכוונה חתונה, חינגה, חתונה. ביום הסתלקות של אדם, שאנחנו נזכרים בו ואנחנו מתגעגעים ורוצים לראות אותו ומבקשים שהוא יחזור, כפי שאנחנו אומרים כל יום בתפילה, ונאמן אתה לחיות מתים, אנחנו אומרים לחיים ושמחים כביכול, מה המשמעות של הדברים? במיוחד שאנחנו ערים ורואים את יום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, שכל בני ישראל ביום הזה לא אומרים תחנון. שמחים, רוקדים, למרות שזה בתוך ימי ספירת העומר, שימי ספירת העומר אנחנו נוהגים מנהגי אבלות, זכר לתלמידי רבי עקיבא שמתו במגיפה, אבל יום ל"ג בעומר אנחנו, זה יום שמחה. והדברים מבוססים על בקשת רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש. בזוהר הקדוש פרשת האזינו יש תיאור של ההסתלקות של רבי שמעון בר יוחאי. וביום הזה שהוא מסתלק והוא מצווה את התלמידים מה התפקיד של כל אחד ומה הוא מבקש, הוא מבקש מהתלמידים שישמחו ביום הזה. כלומר, זה על פי בקשה של רבי שמעון בר יוחאי שישמחו ביום הזה. מה פשר הדבר? כדי להבין את הדברים, עלינו להבין בכלל מה המשמעות של נשמה בגוף ומה המשמעות של נשמה קודם מרידתה בגוף. הרי כל אחד ואחת מאיתנו, הנשמה הייתה בעולם העליון, ובזמן המתאים הנשמה באה כאן לעולם לשליחות אלוקית, להיות כאן בעולם במשפחה מסוימת, בזמן מסוים. כל אחד בתפקיד שלו יש לו איזה שליחות שהוא צריך לעשות בעולם. והעולם הוא פאזל של חלקים. בעצם כל חלקי הזמן מאז בריאת העולם ועד היום ובהמשך הדורות זה פאזל של חלקים שמשלימים זה את זה. וכשם שבפאזל החלקים אינם שווים, כך גם באנשים שבאים לעולם בתקופות שונות, כל אדם יש לו את הכיוון חשיבה שלו, את התפקיד שלו, ובעצם החלקים השונים הם בעצם משלימים את הפאזל השלם. לאחר מכן הנשמה מסיימת את השליחות, חוזרת לגן עדן, אבל בגן עדן היא נמצאת שם לזמן, כי העיקר הי"ג, מי"ג יקרא האמונה שכתבם הרמב״ם, העיקר האחרון שמשלים את העיקרים זה האמונה בתחיית המתים. אנחנו חוזרים על זה כל יום בתפילה. בתלמוד מובא דיון בין חכמי ישראל לחכמי העמים, האם תחיית המתים זה דבר שהוא גם הגיוני או שהוא אמונה בלבד. בין הדיון שיש בתלמוד במסכת סנהדרין מסופר שאיזה שרה במלכות רומי אמרה לרבן גמליאל, האם אתה גם מאותם אנשים שמאמינים בתחיית המתים? זה לא נראה לך מוזר? עוד אף אחד לא חזר משם. אמר לרבן גמליאל, אני דווקא מאותם אלו שמאמינים ויש לי בזה גם הסתברות והיגיון. שאלה אותו שרה, תאמר לי, אתה הרי אדם חכם, על מה אתה סומך את דבריך? כמובן שהוא סמך את דבריו על מה שכתוב בתורה, אבל כדי להסביר את הדברים באופן שזה יתקבל גם אצלה, בלשון התלמוד הוא אמר לה, דלא אבו אבו, דאבו לא כל שכן. תרגום הדברים, אלו שלא היו נוצרים מחדש,
אלו שכבר היו, שיחזרו, זה הרבה יותר קל. אנחנו רואים כל יום, נולדים אלפים ורובבות. זה יצירה חדשה, מכלום, מנקודה אחת, בכוח האינסוף, נוצר נשמה בגוף, מערכת מתוחכמת, משוכללת, מרבו מעשיך השם. אלו שכבר היו, רק למחזר אותם, זה הרבה יותר קל. היום אנחנו יודעים בחוק השימור, שאין דבר בעולם, אין חומר שמתבזבז, ואין חומר שהולך לריק. דברים רק מתחלפים בצורות שונות, ובעצם החומר נמצא בעולם. צריכים תמיד לדעת איך לבנות אותו מחדש, בצורה יותר מעניינת ומחודשת. בשנים האחרונות אנחנו רואים את חוק המחזור גם בגשמיות, כי גם בדברים גשמיים תמיד אפשר למחזר. על כל פנים, הנשמה נמצאת בגן עדן, עד הזמן שהיא חוזרת בחזרה כאן לעולם, להיות בחזרה בגוף. זה תחיית המתים. השאלה המתבקשת, איפה יותר טוב לנשמה? שהיא ללא גוף או עם גוף? האם הגוף זה מתנה לנשמה, או שהגוף זה משהו שמייצר לנשמה? הנשמה יש לה רצון אחר לחלוטין. הנשמה היא חלק אלוקה ממעל, נר השם נשמת אדם. הגוף זה גוף רגיל, שכל גוף יש בתוכו נפש שדורש את צורכי הגוף, אכילה, שתייה וכולי, כל צורכי הגוף שבורא העולם הטביע בגוף. הנשמה והגוף בעצם הם דברים הפוכים. הנשמה יש לה רצון משלה לדברים אחרים, לדברים רוחניים, לדברים אלוקיים, והגוף עם הנפש הטבעית שבתוכו, יש לה גוף ולנפש צרכים טבעיים שקשורים עם בעלי חיים גם, כדברי חכמינו שישנם דברים שהאדם דומה לבעל חי. איפה יותר נעים לנשמה להיות? בהשקפה ראשונה, כל אחד מאיתנו היה אומר, בוודאי שנשמה שנמצאת בגן עדן, שם היא נמצאת חלק מהבורא, שם זה המקום הכי טוב לנשמה. שנמצאת בגוף, זה לא המקום הטבעי שלה. ובכל זאת אנחנו רואים שבורא העולם הוריד את הנשמה לגוף, וכאן במציאות של העולם והגוף, עם כל מה שהגוף דורש, כאן דווקא הנשמה מגיעה לעלייה המושלמת ביותר. בלשון החסידות ובלשון הזוהר, היי אלמה, העולם הזה הוא העולם היחיד שבו אפשר להגיע למצב של הליכה. יש מצב שאדם עומד, יש אדם מתקדם, יש אדם שהולך, מדלג ומקפץ. להגיע למצב של הליכה זה אפשרי רק בעולם הזה. ומדוע? מלאכים נקראים בפסוק בשם עומדים. ונתתי לך מלאכים בין העומדים האלה. מלאך יש לו גם גוף רוחני, מאש ורוח, כדברי דוד המלך בתהילים, עושה מלאכיו רוחות, משרתיו אש לוהט, אבל האש והרוח של המלאך זה אש רוחנית. הנפש של המלאך והרוח של המלאך אינם הפכים. כלומר, החלק הגבולי של המלאך והחלק הרוחני שלו בעצם הם מאוד דומים וזהים. המקום היחידי שיש חיבור של הפכים זה נשמה שהיא חלק אלוקה בתוך גוף גשמי. וחיבור ההפכים של נשמה בגוף מביא את האדם ליכולת להגיע למקום שהנשמה ומלאכים בעולם העליון אינם יכולים להגיע. כי חיים של זהות אחת, כלומר קו אחד, יכול לקדם את האדם באופן מאוד מוגבל. דווקא שאדם מתחבר לדבר שהוא הפוך ממנו, ולומד לחיות בשלום ובשלווה עם דבר שלכאורה הוא הפוך ממנו, ולקחת את המעלות שיש בקווים ההפוכים, מביא את האדם לכוח עליון שיודע לחבר הפכים. בלשון הזוהר קוראים לזה כולה קמי כלא חשיב, כלומר, יש אור אלוקי מוגבל, יש אור אלוקי שאינו מוגבל, ממלא כל עלמין, אור אלוקי שמתמלא בכל מקום, נמצא בכל מקום, לשון הקבלה זה נקרא 10 ספירות, שהקדוש ברוך הוא מהווה את העולם ב10 מאמרות,
הספירות הקדושות והכוחות של האדם שמשתלשלות מהספירות, שהם דווקא במספר 10. יש לאדם לפעמים זמנים שמתעורר אצלו כוח אינסופי, שאדם אומר, אני לא יודע איך עשיתי את זה, מתעורר אצלי משהו בנשמה שאני לא יודע להסביר. אדם נמצא במצב של לחץ או במצב של קרב, מתעורר אצלו כוחות אינסופיים. זה מגיע מהמקום האינסופי של הבורא, שנקרא בתורת הקבלה כתר סובב כל עלמין. ויש משהו שהוא למעלה גם מהבלי גבול. הגבול והבלי גבול הם קווים שונים. מה יכול להיות יותר גבוה מבלי גבול? זה שיכול לחבר גבול ובלי גבול כאחד. להיות באותו מקום, הגבול והבלי גבול כאחד. זה נשמע מילים מוזרות. איך אפשר שיהיה במקום אחד גבול ובלי גבול? בעצם, כשם שהגבול הוא גבול, גם הבלי גבול הוא גבול. מדוע? כי הבלי גבול מוגבל בזה שהוא לא מוגבל ולא יכול להיות מוגבל. הרי זה שאתה יכול תמיד להיות אינסופי ואתה לא יכול להגביל את עצמך, זה עצמו גבול, שאתה לא יכול להעמיד את עצמך בצורה מוגבלת. מורה שיכול לדבר בלי הפסקה, לא יכול להסביר את דבריו באופן שגם ילדים ונערים בגיל צעיר יבינו את הדברים, אז למרות שמדובר שהמורה הזה הוא מיוחד מאוד, אבל זה עצמו שהוא לא יכול להגביל את עצמו, זה עצמו מראה את הגבול שלו. החיבור האמיתי זה מתי שבלי גבול וגבול באים כאחד. איפה ראינו את זה במקום פיזי? בקודש הקודשים. בקודש הקודשים, המידות של קודש הקודשים היה 10 רמות. ארון הקודש היה בקודש הקודשים, אורכו היה 2.5 מטר, גובו היה 1.5 מטר, ורוחבו היה 1.5 מטר. שמדדו את קודש הקודשים, ראו שעם הארון עדיין יש 10 רמות שלמות. כלומר, הארון תפס את המקום שלו, 2.5 מטר, שמדדו ראו שזה דבר גשמי שבו נמצא הלוחות, שברי לוחות והספר תורה שכתב משה רבינו, ועם כל זה, זה לא תופס מקום. בלשון חכמינו, מקום הארון אינו מן המידה. בלשון החוקרים זה נקרא נושא הפכים. דבר והיפוכו במקום אחד. אש ומים כאחד. אש ומים הם דברים שונים. אם אתה יכול לחבר אותם, כלומר יש פה כוח עליון שהוא מעל שניהם, הוא יכול לחבר אותם. בעצם כל החיים עומד על הנקודה הזאת. חתן וכלה, בעל ואישה, כל אחד מגיע מעולם שונה, עם טבע שונה, עם כיוון חשיבה שונה, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והבית נהיה שלם, וברכת הבית, מתי שכל אחד עם הטבע השונה מחברו, גם בגשמיות וגם לפי סדר הספירות, האיש והאישה באים מספירות שונות בעולם העליון, זה שהם מתחברים ביחד, מקיימים חיים משותפים ובריאים, הם מביאים את האינסוף האמיתי שלמעלה מגבול ולמעלה מבלי גבול שיתחבר בתוכם ויהיה אצלם בבית. כלומר, דווקא המקום שאתה רואה מישהו שהוא הפוך ממך, הוא משלים אותך, ובזה שאתה יודע להתחבר איתו והוא יודע להתחבר איתך, המקום הזה מראה שיש כאן שלמות של אינסוף, שהוא נושא הפכים. הנקודה הזאת היא, זה יש רק נשמה בגוף. מלאכים הם בקו רוחני, הם עומדים במקום אחד. גוף זה רק בקו גשמי, מוגבל. חיבור של נשמה וגוף זה נתינת מקום לכוח האינסוף, גם בגשמיות. לידת ילדים, שזה כוח האינסוף, לא יכול להיות לא מהאיש לבד ולא מהאישה לבד. חייב שיהיה חיבור של שני הפכים, והחיבור של שני הפכים נותן אפשרות שיהיה חיים מחודשים, ועוד פעם גילוי כוח האינסוף בבריאה, בגלל הנושא ההפכים. הנקודה הזאת היא ביום יום. בלב של כל אחד מאיתנו מתעוררת אהבה, תשוקה, חמדה לדברים נפלאים. ואדם לפעמים היה רוצה להיות עד הסוף וללכת על כל הקופה. אבל לפעמים דווקא מכיוון שאתה באמת אינסוף, תגביל את עצמך במקום מוגבל. כל ההלכה היהודית וכל ההלכות הן באופן מאוד מוגבל. לפעמים זה נראה מאוד מגוחך ולפעמים אפילו קטנוני,
שההלכה מתייחסת שצריך להתנהג באופן מוגבל למצווה הזו בזמן הזה ודווקא במקום הזה וכולי. מדובר פה הרי על האין סוף. אם מדובר על האין סוף, מה זה משנה אם הנחת התפילין תהיה ביום או בלילה, או שהנחת התפילין תהיה באמצע הראש או בצד? בכל מצווה ומצווה יש את ההגבלות של המצווה. אתה אומר, רגע, מדובר על האין סוף. אני יכול להישפך עליו ולהתחבר איתו ולהתקרב אליו, דווקא שאני מגלה בתוכי את כוח האין סוף, בלי זמן, בלי מקום, בלי סדר, בלי משמעת. אני מחובר איתו בעצם הווייתי, ללא התחברות למקום של הגבול. אבל דווקא החיבור של הגבול והבלי גבול, שהנשמה שיש לה רצון להישפך להשם לחלוטין, צמא לך נפשי, וזה בא באופן מוגבל בחיי היום יום, באופן של משמעת מסודרת, זה לא מוגבל. זה האין סוף האמיתי שיכול לחבר גבול ובלי גבול. כמה שאדם רוצה לתת מעצמו, תמיד הנתינה היא מוגבלת. אבל הלב של האדם יכול להיות אין סוף. הנתינה היא מוגבלת. אבל החלק הרוחני יכול להישפך ולתת ולתת. בסוף הוא נותן משהו מוגבל. אבל באותו מקום מוגבל יש חיבור לאין סוף. נחזור לדברי הזוהר. אומר הזוהר הקדוש, מה זה הילולה? הילולה זה שמחה שהנשמה והגוף הגיעו לאין סוף. אדם רגיל לא מנצל תמיד את המומנטום של נשמה בגוף. הוא לא מנצל את המומנטום של חתן וכלה, את החיבור הפכים. ברגע שהנשמה והגוף, שזה בעצם חיבור הפכים, אתה מנצל את זה כראוי, אתה נותן לנשמה להתגלות בשיא עוצמתה, דווקא במקום המוגבל, היכולת שלך להגביל את עצמך זה האין סוף שבתוכך. היכולת שלך לספר מי אתה, להתפשט ולהתפשט ולראות את הכוחות שלך, זה מאוד מוגבל. אתה מאוד מוגבל, אתה לא יודע להגביל את עצמך. זה שאדם יכול להגביל את עצמו, זה מראה את הכוח האין סופי שלו. רבי שמעון בר יוחאי, במשך היותו כאן בעולם הזה, החיבור של הנשמה והגוף, הגוף לא הפריע לרצון של הנשמה, והנשמה לא הפריעה לגוף, אדרבה. הם עבדו בהרמוניה מושלמת, שביום פטירתו הוא אמר, המציאות שלי כאן בעולם הזה, היה חיבור מושלם בין הנשמה לגוף. שלכן, ביום פטירתו זה הילולה. כשאדם מסתלק מן העולם, אנחנו אומרים, יושבים ביחד, אומרים לחיים, מה חסר לנשמה בגן עדן? חסר לה את החיבור לחלק הגשמי. את החלק הרוחני, את החלק האינסופי, במובן של בלי גבול, יש לה. היא נמצאת בעולם רוחני, היא לא צריכה את העיניים לראות ולא צריכה את הפה לאכול. יש לה חיבור רוחני אמיתי. כולנו מבינים שדבר רוחני לא זקוק לאוכל. כשמדברים על רעיון שכלי, לא צריכים להכיל אותו ולא צריך להרדים אותו. הרעיון השכלי הוא תמיד אמיתי. דבר רוחני הוא אמיתי בעצם הווייתו. אבל מה חסר כאן? חסר כאן את החיבור לבלי גבול האמיתי, שמחבר גבול ובלי גבול. כשאנחנו מתאספים ואומרים ברכה לעילוי נשמת הנפטר, כלומר אנחנו אומרים, כל מה שאתה נמצא למעלה, יש לך קו אינסופי. אבל את החיבור למקום הגשמי אין לך. את היכולת לעשות את הדברים באופן מוגבל, זהו, אתה נמצא בעולם שהוא רוחני ומעל המידות. אנחנו נשלים לך את החלק המוגבל. אז ההילולה שעושים שמחה לנפטר, דבר ראשון אומרים, פלוני בחייו ידע לחבר את הגבול והבלי גבול. ידע לצאת את ההגבלה באופן מיוחד, באופן מתאים. אנחנו עכשיו משלימים בגבול, בברכה. אי אפשר לומר ברכה למעלה על דבר גשמי. זה אפשר לעשות דווקא בעולם הזה. וכאן הנשמה מקבלת יתרון בזכות הגבול הגשמי שאנחנו עושים בעולם הזה. זה נותן לנו הסבר מדוע הנשמות יחזרו בחזרה לגופים. אם המטרה רוחני ולא גשמי, אז איזה אמונה יש בתחיית המתים? הרי רוחני הוא יותר מגשמי. ואלוקי זה יותר עוצמתי מדבר שהוא עובד ונפסד. אז למה ונמל אתה לחיות מתים? היינו כאן בעולם לתקופה, בסדר, ואחר כך הנשמה נמצאת בעולם העליון, ושם יש לה חיבור רוחני, לעולם רוחני לחלוטין. למה האמונה שצריכים לחזור דווקא לעולם הזה? זה ירידה או שזה עלייה? התשובה שזה עלייה. מכיוון שחיבור של נשמה בגוף, בלשון הזוהר הקדוש, זה לא שם אלוקים, שזה גבול, זה לא שם הוויה, שזה בלי גבול, זה אנוכי. אנוכי, השם אלוקיך, תחילת מתן תורה. האנוכי זה זה שמחבר את הגבול והבלי גבול כאחד. ואת זה יש דווקא שיש חיבור של נשמה בגוף.
ולכן ונאמן אתה לחיות מתים. אז הילולה זה הפירוש שמחה מההשלמה של החלק הגשמי, אנחנו, המשפחה, הידידים, לנשמה שנמצאת בעולם העליון, דווקא על ידי דבר גשמי. זה מתחבר היטב למה שקראנו בפרשת השבוע ונקרא בשבת הקרובה. אנחנו קוראים את הפסוק, וספרתם לכם ממחרת השבת. מצוות ספירת העומר זה מצווה שאנחנו קוראים עליה בפרשת השבוע. ספירת העומר, אנחנו סופרים את הימים. היום הוא יום מוגבל. ואנחנו סופרים את הימים כאילו שהימים יברחו. המצווה שאנחנו מקיימים בספירת העומר זה לא רק לספור את הימים. לתת מימד רוחני ליום הגשמי. היום הזה קיימתי מצווה, ספרתי את היום כהכנה לקראת חג השבועות. היום הוא מציאות גשמית שלא ניתנת לשינויים. הברכה שאני בירכתי, קיימתי את רצון השם. הכנסתי ליום הגשמי מימד של מצווה. אבל זוהר הקדוש כותב פירוש עמוק למצווה, וספרתם לכם ממחרת השבת. וספרתם לא רק מלשון מספר, וספרתם מלשון סיפור, וספרתם מלשון אבן ספיר. יש ימים שאתה יכול לספור אותם, אבל לא לספר עליהם. יש ימים שאתה יכול לספר עליהם, אבל לא לומר שהיום היה אבן ספיר. זה יום שאני יכול לספור אותו כעוד יום. כל רגע מחיי האדם וכל יום בחיי האדם, זה לא רק מספר של ימים. אדם צריך לבדוק האם היום הזה מספר משהו. זה ספר תולדות אדם. כל יום זה סיפור חיים. זה זמן שאדם מספר מה היה איתי היום. בסופו של יום, מה אני יכול לספר על היום הזה? איזה דברים עשיתי ביום הזה שזה סיפור? אדם מספר סיפור שכולם מקשיבים, אומרים, היום הזה יש מה לשמוע מהאדם הזה, מה הוא עשה היום. זה יכול להיות דברים מאוד פשוטים לפי השליחות של כל אחד ואחת מאיתנו, אבל יש כאן סיפור ביום הזה. והראיה שהסיפור הוא טוב, שזה מאיר לאחרים. הזוהר הקדוש אומר, וספרתם לכם, השמיים מספרים כבוד כל. מישהו שמע פעם סיפור מהשמיים? אבל כשמסתכלים על התחלת שברקיע, כולם רואים את היופי, את התארה, רואים משהו נקי לחלוטין. כל יום אדם צריך לבדוק האם במעשים שלו הוא גם מנצנץ. האם הימים הם מבחינת אבן ספיר. וזה בעצם העבודה של ספירת העומר, זה לתקן את הגוף, לתקן את המידות, לתקן את החלק הגשמי שבתוכנו, שיעיר מאור הנשמה. לא שאור הנשמה יעיר ללא הגוף, ולא שהגוף יעמוד בפני עצמו. אלא שהאבן ספיר, האור שבנשמה, יאיר בתוך המציאות של הגוף. אומר הזוהר, וספרתם לכם, תספרו את הימים, תביאו את האבן הספיר, את האור, תראו שכל יום יהיה בו סיפור. כתוב בספר יצירה שכתב אברהם אבינו, שהשם ברא את העולם בסופר, ספר וסיפור. כל יום יש מי שמספר מה קרה באותו יום, סיפור שמספרים אחרים משהו ש... מה שהיה, וכל יום צריך להיות מהיר. זה הפירוש 10 הספירות שאנחנו לומדים עליהן בזוהר הקדוש, זה הספירות שלמעלה שמאירים, וברגע שהאדם מחובר ללמעלה, אז המעשים שלו והתכונות שלו מאירים באור הספירות שלמעלה. מדוע אדם נקרא אדם? אדם על שם אדמה. אבל אדם נקרא אדם בעיקר על שם שהוא אדמה לעליון. מתי הוא אדמה לעליון? שימו לב, אדם, א' ד' מ'. לכל אחד מאיתנו יש דם. הדם זה המחזור שמחיה את האדם. מערכת הלב כל הזמן נכנס דם, יוצא דם, אדם אוכל, זה נהפך להיות דם, ואדם חי. לשון חכמנו רביעית דם שבאדם. אבל גם כל הבעלי חיים יש להם גם דם. מה מבדיל את האדם מהבעלי חיים מהאלף? אדם, אדמה לעליון. אם אתה מתחבר לאלופו של עולם, אתה שואל את עצמך, מה הנקודה שאני חותר? מי מנווט לי את הדם, את החיים שלי, את מה שאני עושה? נפש הבשר בדמי, א', אלופו של עולם, אז אתה אדמה לעליון. אם לא, זה דם. אמרו חסידים שגוף האדם זה סק עם דם חם ועצמות. אם אתה לא מכניס את האלף, אז זה דם בלי אלף. שימו לב כמה זה הגימטריה, זה כתוב בזוהר הקדוש. כמה הגימטריה של הדם? 45. מה יש לנו עוד ב-45? משה רבינו אמר, ונחנו מה? מה? אם אדם מרגיש את ההרגשה של מה? מה אני צריך לעשות? מה התפקיד שלי?
הוא כל הזמן מנסה להתחבר לאדם, אדמה לעליון, אז הוא מחבר את האדמה, שזה הגוף, עם אדמה לעליון, החיבור הזה נעשה חיבור הפכים. אם לא, האלף מנותק מדלת מהם, יש פה דם. דם יש גם אצל בעלי חיים. דם 44. המילה גולה, גלות, גולה. ג' ו' ל' ה' בגימטרי 44. גאולה, עוד א', 45. אז אתה אדם. מה ההבדל בין גולה לגאולה? אם אתה חי עם עצמך, ואתה לא מסתכל כלפי מעלה, מה אלופו של עולם, אתה לא חושב על החיבור בין הספירות למעלה אל עצמך. אני כאן בעולם, אבל בעצם אני אדמה לעליון. המציאות שלי צריכה להיות דומה למה שהאלף רוצה. ביום יום, באכילה ושתייה, בכל פרט שאני עושה, יש חיבור רוחני, הברכה שהאדם מברך, הצדקה שהאדם נותן, האדיבות שלו, הנדיבות שלו, וזה אתה רואה את האדם, את האלף, אז הוא נהפך להיות אדם, גאולה, אדמה לעליון. אנחנו רואים שהאות אלף, שהיא בעצם אלופו של עולם, וזה מרכז ההוויה בא מאלופו של עולם, מאנוכי השם אלוקיך, מהאלף של אנוכי, שאיתה הקדוש ברוך הוא התחיל את עשרת הדיברות, ובעצם זה תחילת כל האותיות, זה החיבור להביא את האדם למצב של גאולה. אמת. א' מ' ת'. אתה שם את האלף בצד, אז מ' ת'. אתה עושה הרבה דברים, אבל אין לזה המשכיות. אתה מכניס את האלף, את אלופו של עולם, אתה שואל רגע, מה הנשמה רוצה? שזה בעצם האלף שבתוכי. הנשמה שצריכה ללמד אותי, א' אולפנה. היא מלמדת אותי, אז נהיה פתאום ממם תף, נהיה אמת. המילה שם השם, עד נאי, א' ד' נ' י'. אם לא, ד' נ' י' דינים, דינים, גבורות, כעס. אדם בא, משהו לא מסתדר, מכניס את האלופו של עולם, מכניס את הנשמה, ונעשה חיבור למציאות, אז אמת נהפך לחי, זה נהיה אמת. נהיה שם אדנות, הוא נהיה אדון על עצמו. ופתאום אתה רואה שהוא מתנהג במידת האמת. זאת אומרת שהכוחות שלו והספירות של למעלה מחוברים, אדמה לעליון. הנקודה הזאת היא בעצם כל הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי, הוא בא ללמד את האדם, איך האדם כאן בעולם יחיה חיים גשמיים, נורמטיביים, ושיהיה חיבור פנימי ומותם בין הנשמה לגוף. לא שיהיה מצב שהגוף ישרת את עצמו והנשמה תתבטא לגוף, לא שהנשמה תלך לקו של בלי גבול ולא תלמד איך להתחבר עם הגוף, אלא ללמוד לעשות את החיבור הפכים. החיבור הזה, שהצורה והחומר מתחברים, זה גילוי של אנוכי השם אלוקיך. הזוהר הקדוש, מה מבואר בזוהר? מה זה ספר הזוהר? ספר הזוהר זה ביאור פנימי שמגלה לאדם את הכוחות הפנימיים שלו. ספר הזוהר זה בעצם, יש חיצוניות ופנימיות. יש גוף ונשמה. אנחנו לומדים את התורה. אנחנו קוראים את סיפורי התורה, נהנים. אבל כל זמן שלא רואים את נשמת הדברים, אתה לא קורא את הדברים נכון. כדי לקרוא דבר נכון שיהיה הבנת הנקרא, אתה חייב לחבר כל דבר לחלק הפנימי שלו. ברגע שאדם מסתכל על דברים רק בצורה חיצונית, גם אם הוא רואה את הדברים בצורה ברורה, אין לו הבנת הנקרא. הבנת הנקרא באופן פנימי שאתה מתחבר לנשמת הדברים. זה בעצם תורת החסידות. תורת החסידות לקחה את התכנים שכתובים בספר הזוהר, בארמית, והפשיטה את זה בספר התניה, וככה בכל תלמידי הבעל שם טוב, שיחות של הרבי וכולי, שמבארים את הדברים הפנימיים, איך הם נהפכים לחיי היום יום. איך לוקחים את הסודות התורה והופכים את זה למציאות יום יומית. מעניין מאוד שרבי שמעון בספר הזוהר, כותב על ספר הזוהר, מצטט פסוק מפרשת נוח, כתוב בפרשת נוח כך, בשנת 600 שנה לחיי נוח, נבקעו כל מעיונות תאום רבה וארובות השמיים נפתחו. שנוח היה בגיל 600, נבקעו המעיינות מלמטה וארובות השמיים נפתחו. אומר הזוהר והצטט את לשונו. ובשית 100 שנים לשיטאי, בשנת 600 לאלף השישי, אנחנו נמצאים היום באלף השישי, הלוח העברי 5781. באלף השישי בשנת 600, כלומר תף ריש, אם אנחנו בתף שין פי א', לפני 181 שנה, התפתחו תערי דחוכמותך, יפתחו שערי החוכמה לאלה, ומבואי דחוכמותה לתתה, וגם מעיונות החוכמה בעולם, וכל זה יהיה, ואיתה כן עלמה, העולם ישתכלל,
להעלה בשביעי. כלומר, ייפתחו שערי החוכמה העליונה ומעיינות החוכמה מלמטה, וכל זה להכין את העולם לאלף השביעי. זה כותב הזוהר לפני, בזמן של רבי שמעון. מתי הייתה ההתפתחות של כל תורת הסוד? האריזה על הבעל שם טוב. מתי התפתחה כל הטכנולוגיה? זה הכל לפני כ-200 שנה. אז התחיל לאט לאט, אז יתחיל העולם להשתכלל, אין ארובות השמיים, כלומר תורת הסוד, פנימיות התורה יתגלה בעולם, ואין החוכמה מלמטה, תהום רבה, יתפרץ כאלו חוכמות, כמו שאנחנו רואים היום דברים שלעולם לא חלמנו שיכול להיות כאלו דברים בעולם המדע והטכנולוגי, וכל זה הכנה להביא את העולם לאלף השביעי. כמו שאמרנו, יש ששת ימי המעשה לשבת. החיבור של ששת ימי המעשה לשבת זה עוד פעם שני הפכים. שבת זה לא מנותק מששת ימות החול. השבת מברכת את ימות החול. השבת נותנת את ההשראה לימות החול. ימות החול הם ההכנה לשבת. אנחנו חוזרים לאותו נקודה שהחיבור של ההפכים, נשמה בגוף, גם בימות המשיח וגם באלף השביעי, יהיה נשמות בגופים. אנשים יתקיימו בנשמה, בגוף, אכילה ושתייה. העולם יהיה עולם נורמטיבי. אלו שחושבים שבעולם שמדברים עליו, העולם העתידי, העולם יהפוך להיות איזה עולם רוחני. עולם רוחני זה עולם מוגבל. עולם גשמי, שאנשים גשמיים חיים לפי הנשמה, לא לפי הגוף, לא לפי מה שאחרים אומרים, אלא כל אחד חי לפי הנשמה הפנימית שבתוכו, זה עולם מתוקן. זה עולם שהאלף מתחבר עם אדם. לא האלף לבד, האלף לבד זה היה לפני בריאת העולם. האלף לבד בעולמות עליונים, כל המלאכים נמצאים. החיבור של האלף עם אדם, החיבור של גשמי ורוחני, זה מצב של גאולה. ולזה צריך קצת ביטול ואנחנו מה. הרי כל אחד יש לו את הטבע שלו. כשאדם קצת מוותר על הטבע שלו, והשני מוותר על הטבע שלו, אז יכול להיות חיבור הפכים. והחיבור הפכים נעשה חיבור הכי מוצלח שיכול להיות. כי כל אחד מהפכים יש לו מעלות שאין בחברו. דווקא החיבור ביניהם עושה את ההצלחה המופלאה. אנחנו זוכים עכשיו לשבת בערב ל"ג בעומר, יום שמחתו של רבי שמעון בר יוחאי, שביקש שנשמח ביום ההילולה שלו. רבי שמעון בר יוחאי זכה שכל עם ישראל מציינים את היום הזה. ל"ג בעומר כנאמר בתהילים, גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. תגלה לי שאני אלמד את התורה איך שהיא בפשטות, ואני אראה את החלק הפנימי. אני אראה בן אדם, אני אראה את הנפלאות שבתוכו. מה כל הבעיה? שכל אחד קורא את השני לפי המבט החיצוני, לפי הלבוש שלו, לפי הדיבורים החיצוניים שלו. אנחנו לא פוגשים את האדם בפנימיות. לחבר את החלק הפנימי של האדם עם החלק החיצוני של האדם, זה גל, גל עיניי והביטה. נפלאות מתורותיך, לחבר את שני הדברים. אמר רבי שמעון בספר הזוהר, בזכות הלימוד של פנימיות התורה, ייצאו מהגלות ברחמים, שיהודים יתחילו לחיות באופן יותר פנימי, כמו שאנחנו רואים היום, בכל מקום מחפשים לשמוע משהו יותר פנימי ומשהו יותר עמוק בפן הנשמתי. בזכות זה ייצאו מהגלות. מה פוש ייצאו מהגלות? יביאו את הגאולה לתוך הגלות. ייצאו מהגלות זה משהו פנימי, זה משהו נפשי. מלבד זה שנמצאים בארץ הקודש, לצאת מהגלות הפירוש, לצאת מהמיצר שכל אחד חושב שרק הוא נמצא, ורק איך שהוא מבין, זה 100% כך צריך להיות. ומי שחושב הפוך ממנו, אז זה כבר לא כמו שצריך. זה שאתה יודע לחבר את ההפכים, שזו עבודה לא פשוטה, לחבר אותם ולעבוד ביחד, זה גאולה. זה מצב של גאולה אמיתית. ועל זה התורה נתן לנו את הכלים לדעת איך לחבר. זה קל לומר את זה בדיבור, אבל זה אפשרי רק אם יש מה. מה זה ביטול? אם יש ביטול, מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לתרום? מה אני יכול לוותר כדי להתחבר לשני? אז תגיע למצב של גאולה. מה בגימטריה האדם? מה בגימטריה גאולה? מה זה המהות של הדברים? אמר רבי שמעון, מהדור שלי עד הדור של משיח לא יהיה כדור כזה. שאפילו ילדים ואנשים יחפשו בכל דבר את הנקודה הפנימית. אנחנו רואים היום איך שכל מקום, כל קהילה, מחפשים לראות את הדברים יותר בפנימיות. זה התפקיד שלנו, לגלות את החלק הפנימי שבתוכנו. יעזור השם יתברך שביום המיוחד הזה, ערב ל"ג בעומר, שהוא יום שמחה, יום שהשערים פתוחים, כל אחד יכול לבקש. הבקשה הראשונה, שכל אחד יגל את עצמו יותר. זו בקשה שהיא דורשת גם עשייה. יש בקשות שאחרים יכולים לעזור לך. יש בקשה שאתה מבקש, אתה צריך לעשות. הבקשה זה רק שיפתח לי המוחין, שאני אשנה קצת כיוון חשיבה, שאני לא יהיה מקובע בגבול שלי. אני יודע שהגבול של השני